המלון שלנו היה על יד הקונסוליה, והוא היה גר בסוף העולם, והוא היה צריך לקחת סאבווי כדי להגיע לעבודה. אז אני אומרת לו, אתה יודע מה, אתה יכול לישון אצלי בחדר, מפני שהחברה שהייתה איתי הייתה באיזושהי עיר אחרת. אז הוא אומר, את בטוחה שאת רוצה שאני אבוא אלייך לחדר? אמרתי, כן, חשבתי שכל מורב. טוב, באמצע הלילה, אני מרגישה שמישהו נכנס אליי למיטה. אז אני אומרת לו, אתה השתגעת? מה אתה עושה? אז הוא אומר, את הזמנת אותי לחדר. בחיים אני לא אשכח את זה. דיברתי שיקון מעורב, הרי גרנו בני ובנות ביחד. בפלמח, כן. אז הייתי פתוחה. הוא גר רחוק, הוא צריך לעבוד בקום. למה שלא ישן איתי בחדר? אז אני לא אשכח את זה בחיים.